אני מנקה את הנחל מהפסולת כי הבטחתי לבובי. למה הבטחת, קלימרו? הוא מגדל דגים, אבל הוא לא רוצה להחזיר אותם לנחל לפני שיהיה נחל נקי לגמרי. ואיך זה מתקדם? לאט, בינתיים לא דגתי שום דבר. אולי אין כאן פסולת. נכון, אני צריך לנסות במקום אחר. אולי תמשיך את הדייג מחר, כבר מאוחר, אני רעבה. אפי, רוצה לבוא לאכול איתנו ארוחת צהריים? בסדר, אני רק אודיע לאבא. אמא, הבטחתי לבובי שאני אנקה את הנחל כולו מפסולת, אבל מאוד קשה לי לעשות את זה. תמצא מישהו שיעזור לך, קלימרו. את חושבת? מי? למה לא תעשה את זה עם החברים מהכיתה? כל אחד ינקה קטע אחר של הנחל. למה שלא תדבר על זה מחר בבוקר עם המורה? כן, זה רעיון טוב. לקלימרו יש הודעה חשובה למסור לכולנו. שבו בשקט במקומכם והקשיבו היטב. בובי מגדל דגים מה זה אכפת לנו בכלל אם הוא מגדל דגים? נכון, ברי צודק. תנו לו להמשיך. והוא מגדל אותם כדי להחזיר אותם לנחל שלנו, אבל הוא מודאג כי הנחל עצמו מלא פסולת, פחיות, שקיות פלסטיק, בקבוקים. אנחנו צריכים לעזור לו לנקות את הנחל כדי שיוכל לשחרר אליו את הדגים שגידל, מבינים? ואיך בדיוק ננקה אותו? נדוג את הפסולת? יפה מאוד, ברי. אני רואה שהבנת בדיוק את רוח הדברים. כל הכבוד. באמת? אני מאוד מרוצה מעצמי. תלמידים, אני מציע שביום ראשון הבא נארגן תחרות דייג אקולוגי. מה זה דייג אקולוגי, המורה? דייג שבו דגים מהנחל פסולת רבה ככל האפשר. ינצח בתחרות מי שיצליח לדוג את כמות הפסולת הגדולה ביותר. מובן? איך נדע מי דג פסולת רבה יותר? נשקול אותה. כן, יופי, איזה רעיון, כל הכבוד. אתם יכולים להתחיל להתאמן ולבחור לכם מיקום על שפת הנחל. התחרות תארך ביום ראשון. להתראות, ילדים. אני צריך להחליף את הכרס על החכה שלי. הכרס שלי קטן מדי ואני לא מצליח לדוג שום דבר. נכון שאחר כך תסדר גם את החכה שלי? כן, בטח. ותיתן לי לדוג לידך? בטח, נבחר 2 נקודות קרובות מאוד. שלום ילדים. שלום בובי. שלום בובי, בדיוק כרגע דיברנו על משהו מאוד חשוב שקשור אליך. אליי? במה מדובר? המורה שלנו, מר שפי, ארגן תחרות דייג אקולוגי כדי לנקות את הנחל. אבל הרעיון היה של קלימרו. זה ממש מרגש אותי, אני לא יודע איך להודות לכם. אנחנו מודים לך. תראה לנו את בריכת הדגים? ברצון רב. אתם רוצים לבוא לראות עכשיו? חבל, אין לי זמן. לא חשוב ילדים, בואו כשתרצו, אני ממילא נמצא שם תמיד. כן, אני יודע. להתראות, בובי. להתראות. להתראות ילדים. אני צריכה ללכת הביתה עכשיו. מה אתה עושה? אני הולך לנחל כדי לבחור את עמדות הדייג שלנו ליום ראשון. יופי, תבחר עמדות טובות וקרובות זו לזו. כן, בטח. אל תדאגי.